שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. כשהשמש בשמיים עולה עולה, אל תוך פי קופצת משאלה, לו יכולתי לשבת על ציפור כחולה, בעזרתה הייתי עולה עולה. לשבת מעט ליד השמש הגדולה, והשמש תספר שנגמר החורף, והשמש תאמר החורף עבר. וכשהענן ירצה לגשת, נבקש שימתין ליום של גשם. לא היום ענן לבן, כי היום נושאת אותי מכאן הציפור הכחולה. ואני עולה ועולה, לשבת מעט ליד השמש הגדולה. והשמש קולחת, קרן יד אליי שולחת. עולה עולה, מגשימה לי משאלה.